יש את זה? יש. יש אותנו? שלום. חיכינו וחיכינו. Welcome to Roncho Studios. שכחת להשתפר לי. איך, סבל נפש. בלפוך יחתיך. אוי, אתה כזו חתיך. שלום, שלום, שלום. שלום, שלום, וולקאם. איזה רגע? עכשיו? כעת. Now? כתלת זה? Happy birthday. זה כוכב, אני ג'ני, זה נומו, זה עומרי שני. ו... כן? זה לך? כן. וואו, איזה טייט. זה הכל שלך פה? הכל שלי. הכל שלך, אתה קנית... אנחנו מסוק, אנחנו פעילים
חודש. איך קוראים לכם? מסוק. מסוק. מייסוק. מסוק. מסוק. אנחנו מסוק. מסוק. סוק שלי, סוק. מה סוק? קודם כל, אתם הרכש הכי פרש של רוטייפס. בטבע של חדש, כאילו. כן. נכון? וזה לייבל שהוא באמת בית להמון פעילות, להמון אינדי ישראלי. מה אתם מרגישים שהצבע שאתם מביאים לתוך הסגנון של הלייבל, ואיך אתם משתלבים בו גם? צהוב. אז כן, אנחנו מדברים לרוטייפס, בעיקר בביטים, בהיפ-הופ, R&B. אנחנו כבר מביאים מין משהו טיפה יותר אינדי, אפילו יותר פופי. נספר קצת אולי, כזה כל אחד יספר במשפט מה הוא עוד עושה ומה שעולה בהרכב הזה נגיד? טוב, כאילו אני מנגן עם מלא, גם הפקות וגם כל אביב גפן או... וואו, לא זוכר כבר, מה? עם מי אני מנגן? אירו, טוב, אוקיי. A destiny. If you keep focusing on your dream, you might reach someone, you might find a team. I refuse to be scared of anything, of anything, of anything. Guess what? I don't wanna grow up, grow up. Hey, guess what? I don't wanna grow up. Yeah.
אתם חושבים שיום אחד יזכרו אתכם בזכות עצמכם, או שאלה נצח תהיו מהלייבל של באטרינג טריו? מקווים שהם יזכרו אותנו. קצת between the ferns. בשביל להיות ביג ולהגיע לחול, צריך לעבוד קשה במדיה, להיות קיים, להיות מלא תוכן. פמפם את זה כל הזמן. אבל לפמפם את זה, שלוח כל הזמן מיילים, אנחנו זה, אנחנו רוצים לבוא. צריך לעבוד ממש קשה בקטע הזה. אבל הכיוון אחר, לא יודע. הבא? כן. טוב. מה מצחיק? וואי, איזה כיף. גם הייתי מקום מאוד יפה, אהבתי את ה... טייט, יש ריח טוב. כן, עץ, בלי עץ, כאילו, ואולי ביתי. אנשים נהיים. קטע, רמה גבוהה. אסור להיכנס עם קפה. הקפה הוא בעצם. קפה. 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 האמת, ממש כיף ומקצועי ונעים ו... ממש, אחלה מקום. ממש. אנחנו מסוק. כן, אנחנו מסוק. Hell yeah, bro. מה עוד פעם? אנחנו מסוק. אנחנו מסוק? ומה היה הרי זה? מה? דברי, אתה טוב. אתה יכול לדבר ואני אעשה ככה עם הסרטיים שלו. תודה רבה. זה אחרי הווידאו? כן. אוקיי. תודה רבה, אנחנו מסוק. אנחנו מסוק, תודה רבה שהייתם איתנו, תהנו מהשירים. יש לנו אלבום יוצא עוד שנייה, תקשיבו לו. בנוברדר, 29 לנוברדר. תודה רבה. אהיה. היה כיף. תודה.